שאלה מספר 8, יש בעצם שאלה בבעיות תנועה, אומרים לי פה על דרך ועל מהירות. אנחנו צריכים למצוא מה ההפרש בין זמן הנסיעה בין שתי הנקודות, שבין שתי הנקודות הדרך היא 60, לבין מהירות מקסימלית, לבין הזמן במהירות מינימלית. בעצם ככל שאנחנו ניסע יותר מהר, הזמן שלי יתקצר, ככל שניסע יותר לאט, הזמן שלי יגדל. אז בואו נראה בעצם מה הזמן המקסימלי. הזמן המקסימלי שלי יתקבל כאשר אני אסע את כל הדרך במהירות הכי נמוכה. בעצם 60 קמ"ש, קילומטר, סליחה, חלקי 50 קמ"ש. זה בעצם כאשר אני חלק, ייתן לי בעצם 1 ו-10 חלקי 50, שזה בעצם 1 ו-5 שעה. אז בואו נראה זמן מינימלי. יהיה כאשר אני אקח את כל הדרך שלי שזה 60 ואני אחלק במהירות הכי גדולה, 60 חלקי 100, 60 חלקי 100 אני אעשה צמצומים, 0 ו-0 יצמצם, 6 חלקי 10 נצמצם ב-2, נקבל 3 חמישיות שעה. זמן מקסימלי זה שעה וחמישית, וזמן מינימלי זה 3 חמישיות של שעה. נחסר עכשיו בין שני הזמנים, כי אנחנו צריכים למצוא את ההפרש. 1 וחמישית פחות 3 חמישיות. נהפוך את 1 וחמישית לשבר מעורב, נקבל בעצם 6 חמישיות פחות 3 חמישיות, זה ייתן לנו בסופו של דבר 3 חמישיות שעה. אבל אין לי תשובה 3 חמישיות, כי אנחנו צריכים למצוא בדקות. אז אם מצאנו 3 חמישיות שעה, אנחנו צריכים להגיע מהשעה לדקות. איך נגיע? נכפול את השעה ב-60. 60 חלקי 5 נוכל לצמצם, יישאר לנו פה 12, 3 כפול 12 ייתן לנו 36. זאת אומרת שההפרש בדקות הוא 36. התחלנו את השאלה בין למצוא את הזמן המקסימלי, למצוא את הזמן המינימלי, למצוא את ההפרש ביניהם, קיבלנו 3 חמישיות שעה. אחרי שמצאנו את הזמן בשעה, אנחנו לא שוכחים לעבור לדקות על ידי ההכפלה של השעה ב-60. נוכל לבוא ולסמן את תשובה מספר 3.